ערב טוב, בעזרת השם נעשה ונצליח והשם עלינו ברחמה וירוויח. הערב הזה יהיה לרפואת מאיר ישראל בן מירב, הודיה בת מירב, רפואה שלמה מהרה. ותודה לכל הפעילים לקיום ההרצאה. הערב גם לעילוי נשמת הוריי היקרים וחמים, נוחתם עדן. ויאמר, הנה בנך יוסף בא אליך, ויתחזק ישראל וישב על המיטה. אמר רבי יוחנן, טוב המלבין שיניים לחברו יותר ממשקהו חלב, שנאמר, ולבן שיניים מחלב. אל תקרא לבן שיניים אלא ליבון שיניים. זאת אומרת, מי שמלבין שיניו, הכוונה מחייך, מראה פנים שוחקות לחברו, זה יותר ממה שישקה אותו חלב ויותו צמא. נתאר לפנינו איזה הנאה גורם אדם לחברו בשעה שהוא משקה או חלב, בפרט שהחבר מעולף מצימאון וקר לו, בא ומשקה אותו בחלב חם ומרווה. ואם נראה אדם שמשקים כל יום בבוקר וחוזר עד הערב על בתי העניים והחולים ומשקה אותם חלב, כמה נעריך את האדם הזה ובאלו תוארים של טוב וטוב ומטיב נכתיר אותו. הרי לא נמצא כדוגמתו אדם שהולך ממקום למקום לכל בתי החולים העניים להשקותם חלב. והנה באים חכמים זיכרונם וברכה קדושים ומגלים לנו שיש לכל אדם היכולת ובלי טרחה יתרה לגמול חסד עם חברו במידה עוד יותר גדולה, והיא להלבין להם שיניים, להראות להם פנים מאירות ומסבירות, כי הנעימות הזו גדולה יותר מהשקעת חלב. ובאמת עדיין לא יוצאים בכך ידי חובה של ואהבת לרעך כמוך. אז עם כל מה שאמרנו, שכמה שתשקיע חלב, זה עדיין לא מגיע למעלה הגדולה יותר להלבין שיניים לחברך, וזה עדיין לא יוצא בכך ידי חובת ואהבת לרעך כמוך. עם כל הנעימות הרבה שגורם בזה לחברו. כי לפי המושגים של חכמים זיכרונם וברכה דורשים מן האדם שיתנהג עם חברו בכבוד וביחס כזה כאילו הוא ממליך אותו עליו, כאילו הוא נתמנה מלך. עכשיו איך מתייחסים לאחד שהתמנה מלך? ככה צריך להתייחס לחברו. הלכה אומרת, לפני התפילה אסור לאדם ליתן שלום לחברו, שכל הנותן שלום לחברו קודם שיתפלל, כאילו עשה הוא במה. וכידוע שאסור להקריב בבמות. אז לכן אם הוא מקדים שלום לפני התפילה, בבוקר, השכם, אז כאילו עשה במה. אבל יש חילוק בין, בפוסקים, בין פוגש את חברו בשוק, לבין משקיעים לפתחו. אם הלכת בדרך, פגשת את חברך ונתת לו שלום, זה פחות חמור מאם הלכת לבית שלו, השכמת לפתח שלו ונתת לו שלום. אז בדרך כלל שרואים אדם בבוקר, הוא נוצפרה טבעה למער. בוקר טוב. אבל לא נותנים לו שלום. מה הטעם? כי מי שמשקים לפתח חברו ומברך אותו בשלום, כמוהו כנוהג בו כאילו עושה את חברו במה, ומקדים להמליך אותו לפני קונו. זאת אומרת, הוא הולך וממליך אותו לפני הבורא יתברך. יש בזה פגיעה בכבוד מלך העולם?
הקדוש ברוך הוא. אבל מה למדנו מכאן? שאם אדם משכים לפתחו של חברו, עליו לחלוק לו כבוד ולנהוג בו כאילו ממליך אותו עליו. אז שמענו שזה נקרא המלכה. אז הפוגש את חברו, הבא לפתחו, כאילו ממליכו. כשנתבונן נראה כי יחסה נדרש לא רק ממי שמשכים לפתח חברו. הרי כששנינו, בשעה שמביאים אדם לדין, שואלים אותו, המלכת את קונך? האם הקדוש ברוך הוא היה מלך עליך ואתה המלכת אותו עליך? שאלה שנייה, המלכת את חברך? אומרים בשווה, המלכת את קונך ואחר כך המלכת את חברך? כך כתוב בראשית חוכמה בשער היראה בשם חכמים. הרי שחובה על כל אדם להגיע לדרגה כזו ביחס לחברו עד שימליכו ממש עליו. ובשיעור כזה שהוא ממליך עליו את בוראו, כי הרי שואלים אותו באותו סגנון כלפי חברו כמו כלפי קונו. המלכת את קונך, המלכת את חברך. המלכת או לא המלכת? אז בדיוק אותו דבר אומרים לו. כדוגמה, עד כמה צריכה להגיע חובת הכבוד כלפי מלך? עכשיו אנחנו הולכים ללמוד מה זה חובת הכבוד למלך. ששנדע איך נמליך את חברך. אנחנו מוצאים מהיחס של יעקב אבינו כלפי יוסף בנו. בזמן שבישרו ליוסף שאביו חולה, הוא בא לבקר אותו. מה זה חולה? זה היה החולי האחרון של יעקב שממנו הוא נפטר. בזמן שבישרו ליוסף שאביו חולה, בן כמה הוא היה? בן 147. והוא בא לבקר אותו. כתוב בתורה, והתחזק ישראל וישב על המיטה. אתם יודעים מה זה בגיל כזה? להתייצב ולשבת על המיטה מפני בנו. למה? כי בנו מלך. בפרש רש"י, אף על פי שהוא בני מלך הוא, אחלק לו כבוד. מכאן שחולקים כבוד למלכות. הנה לכאורה היה צריך יעקב להציג לפני יוסף את חולשתו ומחלתו כדי שיבקשו עליו רחמים. הוא לא היה צריך לקום לכאורה בכלל, הוא היה צריך לשכב על המיטה ולהתחנן, לבקש שיתפללו עליו וירחמו עליו על החולי. חכמים זיכרונם לברכה אמרו, תניא ותמא תמא יקרא, המצורע הולך וצועק וקורא, תמא תמא על עצמו, תמא תמא יקרא. למה? מלמד שצריך להודיע לרבים שהוא תמא, ורבים מבקשים עליו רחמים. אז מזה שהוא מכריז שמצבו שהוא תמא, יבקשו עליו רחמים. וכן מי שהראה בו דבר צריך להודיע לרבים, ורבים מבקשים עליו רחמים. ועוד אנחנו למדים מכאן שאפילו אילן שמשיר פירותיו, יש אילן אצלך בחצר, בגינה, בפרדס, באיזשהו מקום שהוא משיר פירות, דיין הוא חולה, סוקר בסקרה כדי שיראו אנשים ויבקשו רחמים על האילן. שמעתם? אנחנו צריכים לרחם על האילן של השכן, של היהודי. אז הוא מסמן אותו שידעו שהוא חולה, בשביל שיבקשו עליו רחמים. אז אם באילן כך אנחנו צריכים לבקש רחמים על אילן, כמה יש לפרסם בפגעי בהמות וחיות שיש בהם משום צער בעלי חיים? כי בעלי חיים זה דרגה יותר מהצומח.
אז צריך לחוש ולרחם עליהם משום מצוות צער בעלי החיים. ועל אחת כמה וכמה באדם שנפל למשכב במיטה, שיש לפרסם את מחלתו כמה שאפשר, כדי שיבקשו עליו רחמים. ואומנם כך נהגו חכמים זיכרונם לברכה למעשה. מסופר בגמרא שרבא כשהיה חולה היה אומר לתלמידיו, צאו והכריזו בשוק כדי שאוהביו יבקשו עליו רחמים. אז מכריזים בחוץ כדי שיבקשו רחמים, שחובת כל איש מישראל להתפלל בעבור חברו. ובאמת זו היה מצווה והמטרה של מצוות ביקור חולים. למה באים בקר את החולה? לא להביא לו רק זר פרחים, אלא להתפלל עליו, לבקש עליו רחמים. ומתוך כך אמרו שלא יבוא האדם לבקר את החולה בשלוש שעות ראשונות ולא בשלוש שעות אחרונות, כי אז הוא ישיח דעתו מלבקש עליו רחמים. כי בשלוש שעות ראשונות של היום, אז הוא סבור שהוא נתרפא ואין צריך לבקש עליו רחמים, כי בבוקר יש לו יותר כוחות. כשממשיך היום, אז החולי נופל עליו יותר. ובאחרונות כבר יש לו חולשה יותר גדולה בשלוש האחרונות, ואז הוא סבור שכבר אין סיכוי ואין טעם להתפלל. אז לא בראשונות ולא באחרונות של היום. וכן פוסקים להלכה ביורה דעה שין למד ה' סעיף קטן ד', ואם כן לא היה צריך יעקב להתחזק ולשב על המיטה כאשר בא אליו יוסף לבקרו, אלא להפך, היה צריך לגלות לפניו חולשתו. אלא יעקב ראה חובה לחלוק ליוסף שבא לבקר אותו כבוד של מלכות, אפילו שהוא בנו, ובגלל זה ויתר על כל התועלת והחשיבות שיש בפרסום מחלתו ובבקשת רחמים עליו. והדברים אמורים במחלה האנושה שגרמה בסוף להסתלקותו מן העולם, והוא היה זקוק מאוד לרחמים מרובים. בכל זאת לא התחשב יעקב בזה והתחזק וישב על המיטה בלבד למלא חובתו לחלוק כבוד למלכות. אז אמרנו, כשאדם יגיע לעולם האמת, ישאלו אותו, המלכת את קונך, את הבורא יתברך? אחרי זה ישאלו אותו, המלכת את חברך? זאת אומרת, בשווה. מה זה להמליך? ראינו עכשיו, שאפילו יעקב אבינו, שהוא רגל במרכבה, בחיר שבאבות, בחולי אנוש, מתאמץ, לחלוק כבוד למלכות, זה המלכת של הבן שלו, שזה מסכן אותו יותר, כל המאמץ שהוא עושה. זה נקרא לחלוק כבוד למלכות, זה נקרא לחלוק כבוד לחברך. לפי האמור שכל אדם צריך להתייחס לחברו כאילו הוא מלך, הרי יש ללמוד מיעקב באיזה יחס של כבוד של מלכות יש להתנהג כלפי כל איש ואיש, וכמה יש לאדם לוותר על כל הנוחיות בעניינים החיוניים ביותר כדי להסביר פנים לזולת ולהנעים בכל המקרים והמצבים ואף עם כל הנסיבות והתנאים. מכאן רואים איזה שיא מגיעה חובה לבאהבת לרעך כמוך, שכמוה כיחס האדם כלפי מלכות, ולא רק מלכות בשר ודם, אלא כיחס של מלכות של הקדוש ברוך הוא. זה לא יאומן, הנקודה הזאת להבין אותה, אבל מפה יש לנו מושגים חדשים להבין עד כמה אנחנו נדרשים. אלה שארגנו הערב את ההרצאה הזאת, חושבים שאתם מלכים,
כי הם טרחו ויגעו והוציאו כספים, הרבה כספים, ופעלו בימים ובלילות להדביק מודעות, ועשו כל מאמץ כדי שאתם תוכלו לשמוע דברי תורה שבהם קונים חיי עולם הבא. ועל כל מילה שאני מוציא מפי, אתם מקבלים תרי"ג מצוות. תעשו חשבון בסוף הערב כמה הרווחתם. נו, מי הולך להשקיע כל כך הרבה כסף של אנשים שהוא לא מכיר, שיבואו לשמוע דברי תורה? בזה ודאי שקיימו ואהבת לרעך כמוך, אפילו יותר מכמוך. יותר נוח לבוא בתור אורח לשמוע, מאשר להתרוצץ בלילות, להדביק מודעות. זה נקרא ואהבת לרעך כמוך. וזה נקרא המלכת את חברך. ולא רק זה, גם את קונך, כי אם אתה מקרב יהודים לתורה ולמצוות ולשמיעת דברי תורה, אז ודאי שהמלכת את קונך עליך. כי ביטלת מהתענוגים שלך, מהאפשרויות שלך וכו', השקעת מממונך, הרי כתוב ואהבת את השם בכל מעודיך. מה זה מעודיך? ממונך. טוב, זה נקודה אחת שבארנו. נקודה נוספת. ביר ישראל את בני יוסף, ביומר מי אלה. עכשיו שיעקב עדיין שוכב במצב של חולה על המיטה, והזדקף, התחזק לקראת בנו המלך, עכשיו הוא רואה את הבנים של יוסף, אפרים ומנשה. הוא שואל אותו, מי אלה? אומר רש"י, ביקש לברכם ונסתלקה שכינה ממנו, לפי שעתיד ירבעם לצאת מאפרים ויהו בניו ממנשה. זאת אומרת, נסתלקה ממנו השכינה, הייתה עליו שכינה ונסתלקה. אז הוא נבהל, יעקב. אז הוא אמר, מי אלה? כי ברגע שהוא קרב אותם אליו, נסתלקה שכינה, אז הוא הבין שהם הגורמים. אז הוא שאל, מי אלה? למה מי אלה? בגלל שירבעם בן נבט, שהיה חוטא ומחטיא רבים, עתיד לצאת מהבן הזה אפרים, ויהו ובניו שהיו רשעים, עתידים לצאת ממנשה. ויאמר, מי אלה? מהיכן יצאו אלה שאינם ראויים לברכה? כי עצם זה שנסתלקה השכינה, הוא הבין שהם לא ראויים לברכה. וזה מבהיל שלא רצה יעקב לברך את אפרים במנשה, לא משום שהם בעצמם לא ראויים לברכה, אלא משום שצפה ברוח הקודש עתידים רשעים לעמוד מהם. אפילו שצדיקים כמו יהושע וגדעון גם כן יצאו מצאצאיהם של אפרים ומנשה, יהושע בן נון וגדעון שהציל את ישראל, והם בעצמם היו צדיקים גדולים, והם למדו תורה כל יום, מנשה ואפרים אצל יעקב, כל ה-17 שנים שהיה במצרים, שום דבר לא עזר, הוא לא רצה לברך. עד שהשתתח יוסף בתפילה ואמר, ריבון העולמים, אם הם ראויים לברכה, אל תחזירני היום בבושת פנים. ומיד הכניס הקדוש ברוך הוא רוח הקודש ביעקב, וחזר וברך אותם. מה מתברר לנו? מתברר שהיו ראויים לברכה מנשה ואפרים. בכל זאת נסתלקה השכינה מיעקב כשבא לברך אותם. למה? משום שיש ליעקב מידת אמת ליעקב. ולא הייתה יכולה לברך מי שיצא רשעים ממעב אפילו אחרי הרבה שנים, כדי שלא תשרה ברכתו על אותם רשעים. אז מצד מידת האמת של יעקב, אי אפשר היה לו לברך אותם. עכשיו, אם אנחנו נתבונן באהבה של יעקב ליוסף,
ואיך התאבל עליו 22 שנה שהיה במצרים והוא לא ידע. וגם בזה שרחל בעצם אמא של יוסף היא הייתה עקרת הבית, היא הייתה עיקר בשבילה, הוא עבד 7 שנים ראשונות, רק לבן החליף לו אותה בלאה, אבל היא העיקר בשבילה הוא עבד. ובאמת הבכורה הייתה מיועדת לזרע של רחל, כי אם לא היו מבלבלים בין לאה לבין רחל, מי שהיה יוצא, יוסף, היה יוצא מרחל, הוא היה בכור. ועל זה נאמר במדרש, כלום הלך יעקב אצל לבן, אלא בשביל רחל. אז עכשיו חזרה הבכורה לבעליה, נלקחה מראובן ועוברה בחזרה אל יוסף. אולם יפלא הדבר יותר בעינינו, בפרט כשנשים על לב שיוסף היה סתנו של עשיו. מה פירוש? מי יכול להכריע בסוף את עשיו? מי שיכול להכריע את עשיו, את אדום של עכשיו, זה משיח בן יוסף. ואם כן, תיקון כל הבריאה תלוי במפלתו של עשיו, שהוא מסמל את הרע בעולם. עשיו מסמל את הרע בעולם. תלוי בזה שיברך יעקב את מנשה ואפרים. אז כל זה תלוי בברכה של יעקב. והוא לא רצה לברך. למרות הכל כמעט שנתבטלו ברכותיהם, משום שלא היה יעקב מסוגל לברך אותם, מאחר שנסתלקה מנו רוח הקודש, עד שלא החזיר לו הקדוש ברוך הוא. על זה אומר הנביא הושע, ואנוכי תרגלתי לאפרים, ודרשו חכמים, תרתי וריגלתי רוח הקודש לברך לאפרים. אמתי? כחם על זרועותיו. בשעה שאמר יעקב ליוסף, כחם נא אליי ואברכם, בזכותו של מי זה היה? בזכותו של יוסף. זכות מיוחדת הייתה דרושה עם התפילות של יוסף, כדי שיוחזר רוח הקודש ליעקב ויוכל לברך אותם. אז זאת אומרת, רואים מפה שלברך רשעים זה דבר לא פשוט, בפרט אצל מי שמידתו אמת. עוד זאת מצאנו, שאמר יעקב ליוסף, עשית עמדי חסד ואמת. הקשו במדרש, יש חסד של שקר, שהוא צריך לומר לו שעשה עמו חסד של אמת. אלא אם יעשה עמו חסד לאחר מיתתו, זה חסד של אמת. כי אינו מקבל שום גמול עבור חסדו. זאת אומרת, אל נא תקברני במצרים, דהיינו יעקב רוצה שהוא יקבר בארץ ישראל, ואם הוא יעשה זאת זה נקרא חסד של אמת. למה אמת? כי אין שכר על זה, אין גמול, לא תקבל ממני כלום, אני מת. מה מבואר מפה? שבמידה שאדם עושה חסד והוא מצפה לגמול, באותה מידה חסר מעשה החסד מן האמת הצרופה. כי יש חסד של אמת. סליחה, חסד של אמת זה לא ללא מטרת גמול. ללא שכר. זה נקרא חסד של אמת. אם אתה רוצה גמול ואפילו קטן, אתה חסר ממידת האמת שבחסד. מובא בגמרא, אמר רבי שמעון בן גמליאל, הנותן פת לתינוק צריך להודיע לאמו. גמרא בביצה תזן. אחד נותן פת עוגה עוגיה. נותן לתינוק, צריך להודיע לאמא שלו. נתתי לתינוק עוגיה, פת, סוכריה, לא משנה. ופרש רש"י למה?
שמתוך כך ידעו אביו ואמו שהוא אוהבם ותרבה חיבה ורעות בישראל. רגע, אז לכאורה נגיד שמה? שלא חסד של אמת זה, אתה רוצה שידעו שאתה אוהב אותם ומחבב אותם, אז יוצא לך מזה נפקא מינה, יצא לך מזה איזה יחס עודף. עכשיו למדנו שצריך לעשות ללא תגמול, אז למה אתה אומר להם, למה אומרת הגמרא שכך צריך לנהוג? הרי שעד רבה רצויו שיכירו לו טובה, רצויו שיכירו לו טובה, ויגמלו לו גם כן טובות, למה? כדי שיתרבה אחווה בישראל. המטרה שתתרבה אחווה, אם תסתיר את המעשה שלך, אז לא תתרבה אחווה. אבל אם ראש אתה אוהב אותם כל כך שמעניק לילדים שלהם מתנות, אז תתרבה אחווה. אז זה נקרא, ואהבת לרעך כמוך. אחד מרעיף על השני. פה לא אומרים שיש בזה פגם במידת האמת, פה לא אומרים שאין טובתו שלמה. כן מצינו בגמרא, ביום שהעבירו את רבן גמליאל מנשיאותו, נתוספו כמה מאות ספסלים בבית המדרש. משום שרבן גמליאל היה מכריז ואומר, כל תלמיד שאין תוכו כברו, לא ייכנס לבית המדרש. זאת אומרת, הוא עם תנאי. אם אדם אין תוכו כברו, כברו זה החיצוניות שלו, ברה זה חוץ. אם החיצוניות והפנימיות זה לא זהה, שלא ייכנס. אדם צריך להיות איך שהוא נראה בחוץ, גם בפנים בדיוק. רק כאלה ייכנסו. והם היו כאלה בעלי מדרגה. שכשאמרו להם את זה, הרי הם יכלו לבוא ולהגיד, אני תוכי כברים, איפה אתה יודע שלא? מה אתה נביא? אבל הם באמת היו, עם כל זה שלא היו תוכם כברם, אבל הם לא שיקרו, ומי שהרגיש שהוא לא 100% בחוץ ובפנים אותו דבר, לא נכנס. תארו לכם מה זה. אז אחרי שעבירו אותו מהנשיאות, בא רבי אלעזר בן עזריה, סילק את השומר של הפתח, ונתן רשות לכולם להיכנס, ונתרבו מאות ספסלים. בסוף אומרת הגמרא, שמי עדיף הנהגה הראשונה או השנייה, אומרת השנייה, שרבי אלעזר בן עזריה עדיפה. הרי שאפילו שרבן גמליאל הקפיד, על שורת האמת לא הסכימו לזה חכמים. אז לכאורה מה? זה בסתירה קצת לדרך של יעקב אבינו שלא רצה לברך את מי? את מנשה ואפרים בגלל שעתידים לצאת מהם רשעים בעוד כמה דורות. ופה רואים שהגמרא מעדיפה את השיטה של רבי אלעזר בן עזריה. מה פשר הדבר? פשר הדבר הוא על פי מה שאמרו חכמים זיכרונם לברכה. היצור במרבנן דקה רתח, או ראיתה הוא דקה מרתחה ל... כשאתה רואה תלמיד חכם שהוא רותח, התורה מרתיחה אותו. אחד שיודע תורה, והוא רואה שעוברים על התורה, הוא רותח. אמר רבינה, אפילו אחי, אפילו שאתה כזה תלמיד חכם שרותח, מבעילה לאינש למלף נפשי בניחותה. צריך אדם להרגיל את עצמו להיות רגוע בניחותה. דהיינו, לא להגיע למצבים של רתיחה, כל מה שהוא יכול בניחותה עדיף. התורה נמשלה לאש. היא מרתיחה את לומדיה, ועלולים לבוא לידי קפדה מחמת זה, וצריכים לדונם לכף זכות, כמו שפרש רשי שם.
בכל זאת מסיק שם שצריך להתרגל להתנהג בניחותא. ואי אפשר לדקדק עם הבריות ולמצות את האמת המוחלט. כי האנשים הם ילודי אישה ושוכני בתי חומר, ואינם יכולים לעמוד תחת דקדוקי האמת המוחלט, ומוכרחים לוותר. לא בהלכה. בדברים שצריך, לדוגמה, כך אמרו למשל חכמים, אורח טוב, מה הוא אומר? כל מה שטרח בעל הבית, לא טרח אלא בשבילי. אחד היה באיזה בית, הרחו אותו, נתנו לו קצת עוגיות, קצת פה, קצת שם, או נתנו לו מאכל, והוא יוצא משם ואומר, יא בביי, כל מה שטרח בעל הבית, הכל טרח בשבילי. זה נכון? קצת מוגזם. אף על פי שהוא הכין כבר גם עבור עצמו, המארח גם אכל. בכל זאת על האורח להכיר טובה, כאילו הכל היה עבורו. זה נקרא אורח טוב. אורח רע אומר, מה הוא הכין הכל בשבילי? אתה יודע איך הוא בלע שמה? אז זאת אומרת, מתירים לנו חכמים להפריז קצת בשביל להכיר טובה, כאילו הכל היה עבורו. וגם מצינו בכמה מקומות שמגזימים קצת מפני הכבוד, לא מחניפים, אסור להחניף. אבל מוסיפים, מגזימים פירושו, זה גוזמה פירושו להוסיף עוד. ואין בזה כלל סטייה מן האמת. כמו שאומרים על קלה, קלה נאה וחסודה. מה קלה נאה וחסודה? אם אתה מסתכל עליה, אתה לא יכול בדיוק להגיד את זה. אומרים לא, קלה נאה וחסודה, בעיני החתני כזאת. מה אתה מעביר ביקורת בכלל? משום שזה מנהגו של עולם, וזה כבוד הבריות. לכן חכמים התירו, להגזים קצת בכבוד. הכלל העולה הוא ששתי מידות של אמת ישנן. יש האמת בתכלית, ויש האמת על פי מנהגו של עולם. העולם אינו מסוגל להתנהל על פי תכלית האמת. העולם השקר. אבל מפני יישובו של עולם, בדרכי שלום, מוכרחים לוותר קצת בעולם הזה. אפילו יעקב אבינו, שהסתלקה ממנו רוח הקודש, ולא יכול היה לברך את מנשה ואפרים, אפילו שהיו ראויים לברכה, והוא בעצמו דקדק להיות אמיתי כל ימיו, ולא רצה לרמות את אחיו, את עשיו, יעקב, לא רצה לרמות את עשיו. בכל זאת הוא נאלץ לומר, אני עשיו בחורך. הוא אמר את זה במשמעות, אני, זה אני, עשיו בחורך. אבל מה יעקב, מה יצחק אבינו שמע? שמע אני, אנוכי, כאילו אני, עשיו בחורך. פירושו של דבר יצא פה כאילו דבר שהוא לא אמיתי. אז אפילו הוא שהוא אמיתי אמיתי ודקדק בכל, פה הוא הוכרח על פי אמו שהייתה נביאה, וחייבה אותו לעשות זאת על פי הנבואה. וכאשר הוא הוכיח את לאה, הוא בא בטענה ללאה, והנה היא לאה, הוא קם בבוקר, אין רחל, אין קלה, והנה היא לאה. אז הוא אומר לה, הוכיח אותה, איך היא רימתה אותו? מה יענת לו? היא אמרה לו, אני ממך למדתי, גם אתה עשית ככה לאבא שלך. אתה גם אמרת לעשיו, אתה אמרת על עשיו, אני עשיו בחורך. אז היא אמרה לו, אני רחל. אותו דבר. עכשיו, אם התעכבו הבריות, מלהטיב אחד לשני עד שיצליחו לעשות בתכלית האמת,
העולם הזה יהיה שומם. וכן אם יאמרו את האמת במקום שצריכים לשנות מפני דרכי שלום, לא יהיה קיום לבריאה. ובכל זאת מלמד אותנו התורה שכל מה שאפשר צריך לברר האדם את מעשיו שיהיו בתכלית האמת, וירחיק מעצמו את תקוות הגמול שלא יעשה על מנת לקבל, ויכוון רק להרבות שלום ורעות, כאילו עוסק בחסד של אמת, שבוודאי אז לא היה עושה לשם גמול, רק לשם המצווה. עוד דבר עלינו לדעת, גם על האדם לדעת שאף שאין דנים את האדם, אלא באשר הוא שם, בכל זאת, אם בקרבו תמונה אורבו, ולא עקרת השורשים הרעים העלולים לפרוט ראש ולענה לאחר זמן, אז כבר אין הוא ראוי לברכה. אתם שומעים? למרות כל מה שלמדנו עכשיו, כמה צריך לפעמים לשנות מפני השלום, וכמה צריך לפעמים להגזים ככה בכבוד לחברו, וכל זה בשביל להרבות אחווה ושלום וכו' וכו', אבל על האדם לדעת גם, שאפילו שלא דנים את האדם, אלא באשר הוא שם, מה זה באשר הוא שם? לפי מצבו של עכשיו. אם מצבו של עכשיו הוא יופי, בחור טוב, מצוין, נפלא, כל טוב יפה, באשר הוא שם, עכשיו. אבל בכל זאת, אם בפנים עדיין המידות שלו לא מספיק טובות, והוא לא עקר את השורשים הרעים, שיכולים לפרוט ראש ולענה צמחים רעים, וזה יהיה אפילו לאחר זמן, כמו יבלית שיש בגינה קוצצים, נראה הכל יפה, יש רק דשא, אבל פתאום אתם רואים אחרי כמה חודשים קופצים להם כל מיני שיחים כאלה, יבלית. אז גם בן אדם יכול להיות שכרגע הוא בסדר, אבל בתוכו במשך הזמן השורש פורה ראש ולענה יצא החוצה. אדם כזה לא ראוי לברכה. וזו הסיבה מה שאין מתברכים בהצלחת התורה. לכן אנשים לא מצליחים להתברך בתורה, הוא מנסה ללמוד תורה, מנסה ללמוד תורה, לא מצליח. למה לא מצליח? אין לו ברכה. למה אין לו ברכה? כי הוא לא עקר את השורשים הרעים עדיין מתוכו. משום שהאדם לא קנה עדיין, לא עמל לקנות ממחת קניינים שהתורה נקנית בהם, אין הברכה יכולה לחול במקום פגום, ולכן הוא לא יצליח בתורה. הוא ילמד, הוא ידע, אבל הוא לא יצליח, הוא לא יגיע להיות תלמיד חכם אמיתי. עכשיו יש עוד סוגיה שהיא הכי חשובה, במה שנוגע ליסודות האמונה. עכשיו, הגענו לנושא של אמונה. וכשמדברים על יסודות האמונה, אין מקום לשום סטייה קלה מנקודת האמת, מאיזה טעם שיהיה. באמונה אין משחקים. ולא כאלה השוטים הבאים למצוא חן בעיני אחרים על חשבון היהדות והתורה. והנה בא אחד, מלא התפעלות, שהיום הנואמים יודעים לנאום, והם עולים על אלה שהיו בעבר, כי הם משלבים דברי תורה עם מדע והשכלה. ואמרתי לו, אמנם כן, נכון, זה נאה, זה יאה, אבל זה כמו אתרוג מורכב בלימון. למרות שהגידול שלו מהודר, ויופי הפרי, איי איי איי, אבל הוא פסול לברכה.
מרצה שבונה את ההרצאה עם תורה ומדע ומערבב הכל, כאילו זה הכל הולך מיקס אחד, זה אתרוג פסול. והוא לא ראוי לברכה. משום שעצם הרכבתו מוציאה אותו מכלל אתרוג. כי במה שנוגע לאמונה, אין מקום לשום מיזוג של האור עם החושך. יש רבנים שרוצים להיות טובים בעיני הציבור או בעיני הנוער. אז הם יכולים להביא מרצה פסול ומרצה שאינו פסול, ואז להגיד, טוב, הבאנו את שתי הדעות, אני אוהב את כולם, אני אוהב את כולם, אנחנו אוהבים את כולם, אנחנו לא אוהבים מחלוקת, מה פתאום? זה אתרוג פסול. בענייני אמונה אין משחקים. אמונה זה צריך להיות תכלית האמת. אתרוג הכי יפה, לא מורכב. אבל יש לו רק נקודה שחורה למעלה, פסול. נקודה שחורה קטנה. תלמיד חכם שיש לו נקודה, השקפה אחת לא טובה. השקפה אחת לא טובה. פסול. אחד שאומר שנשים מניחות תפילין וטלית, פסול. אחד שממציא המצאות שאישה עם כפפה יכולה ללחוץ יד לגבר, פסול. אדם שאומר שאפשר לשבת בשבת ליד הטלוויזיה בבית חילוני, אם הוא גיבור, ולראות, לשמוע ולא להתייחס, זה פסול. אדם שמדבר כל מיני דברי השקפה בעניינים של צניעות, בפתיחות כאילו, בפתיחות, ואומר מילים שלא יישמעו, פסול. אדם שרואה מלאכים שהם זבובים בעצם, ואומר שבאו אליו מלאכים בלילה ובאו אליו למשרד וכל מיני דברים, פסול. כל המדומיינים האלה פסול. זה אפילו לא אתרוג מורכב, זה פסול, זה עם נקודות שחורות. לא נקודה אחת, הרבה נקודות. אז במה שנוגע לאמונה אין מקום לשום מיזוג של האור עם החושך. מצריכים להיות קשים כברזל, לעמוד על המשמר בזה ולהתרחק בתכלית מכל סילוף שהוא, אפילו שהוא מוצא חן בעיני הבריות, ומקבלים עליו אפילו מחיאות כפיים ועומדים בתור לשמוע את השטויות. פסול! למי שיש שאלות בבקשה. כן, תן לבחור פה. פה. שלום כבוד הרב, ערב טוב. ערב טוב. מה שלומך? ברוך השם. הרב, בעלה של אחות של אשתי נמצא כרגע בחדר ניתוח, הוא עבר אירוע מוחי, והזמן הזה הוא קריטי. המשפחה הם לא שומעים תורה מצוות, אבל מוכנים לקבל כל מה שהרב יגיד. מי מוכן? המשפחה עצמה. שיקבלו על עצמם לארגן הרצאה לרפואה. בעזרת השם הרב. מה השם? משה בן רחל. משה בן רחל, השם יזכה אותו לרפואה שלמה מהרה. אמן. תודה רב. כן. פה היהודי כאן. ערב טוב. ערב טוב. תודה רב. אחותי מרים בת תמרה חלתה בסרטן, היא במצב מאוד קשה כרגע, זה 3 שנים. הרופאים מרימו ידיים, בזמן האחרון היא מאוד מאוד לא מתפקדת, לא מדברת. בת כמה היא? היא בת 58, זה 3 שנים היא חולה והיא מרותקת למיטה.
איפה המחלה? המחלה יש לה סרטן בראש, גרורות, גרורתי, והרופאים הרימו ידיים. זה שבוע עכשיו באתי מחול וראיתי אותה במצב מאוד קשה שלא יכלתי לתאר. מה אומרים הרופאים? כמה זמן לפי דעתם? הרופאים לא יודעים, הם חשבו שעוד לפני שבועיים... לנתח. אבל עכשיו הם אומרים הם שאין לא נוגעים, טעם. כן, הרימו ידיים והם לא נוגעים בה. לא מטפלים בה כבר. לא נותנים לה אפילו... היא שומרת תורה ומצוות? לא. כן. השאלה היא שלי... היא שומרת תורה ומצוות? היא שומרת כל הזמן. מה היא שומרת? שבת. כן. את החגים. כן. היא אפילו הולכת לבית כנסת. אבל, אבל כיסוי ראש היא לא הולכת. כיסוי ראש לא. וטלוויזיה יש בבית. יש טלוויזיה, אבל היא לא רואה בשבת. ברור, אבל היא רואה. ואין צניעות בלבוש. תשמע רגע, אתה יכול ליצור קשר איתה? איתה? קשר אני לא יכול, כי היא לא מדברת, לא מתפקדת. היא ממש... לא בהכרה עכשיו? היא לא בהכרה, כבודו. אה, היא כבר במצב. היא לא בהכרה. השאלה שלי אליך, כבודו, מה אפשר, מה נשאר? זה מה שאני מנסה עכשיו לברר. תגיד לי, ומה בעלה? בעלה איתה כל הזמן. ברור, מה הוא עושה במצוות? הוא עושה משהו? הוא שומר מצוות, הוא בשבתות הולך לבתי כנסת. כן. בחגים. והם שומרים שבת כל הזמן. הבנתי. זה צריך נס גמור לגמרי. כן. זה צריך שהמחלה תקפוץ החוצה. השאלה שלי, כבודו, מה אפשר, מה נשאר עוד לעשות על מנת לעזור לה להחלים כמה שיותר מהר ושתחזור חיים בריאים? באיזה ארץ הם? סליחה, כבודו. באיזה ארץ הם? הם באנטרופן, בבלגיה. בבלגיה. כן. יש להם אמצעים קצת? יש להם כבר נינים. אמצעים, אמצעים, פלוס, פלוס. פפולינוס, יש להם? יש להם, כן. יש להם. הם מסוגלים לארגן במהירות הרצאה בבלגיה? אני לא יודע את זה. אתה יכול לצלצל לבעל? כן. אתה תשאיר את המיקרופון, תרים טלפון, תברר בחוץ. אם הם מוכנים לארגן הרצאה בבלגיה, בעזרת השם ברוך נעשה את ההרצאה לרפואתה שם, עם הציבור שם, שיקבלו עליהם עול תורה ומצוות. כן, שאלה נוספת. תודה כבודו. תהיה בריא. הנה פה יש בחור ליד המחיצה. ערב טוב כבוד הרב. ערב טוב. אני אמנם לא מסוגל להגיד משהו. אני רוצה לבקש סליחה. רבתי. ממך ומכל הארגון. מארגון שופר. אני בעוונותיי הרבים... אמרתי לשון הרע עליך וגם על הארגון ואני מבקש סליחה רבתי ואחרי זה כמובן אני אבקש על עצמי לחזור בתשובה שלמה כמו שכתוב בספר רבנו יונה שערי תשובה שאם עושים את זה רק אחרי זה אפשר לחזור בתשובה. תגיד לי ולמה דיברת עליי מה עשיתי לך? לא עשית לי שום דבר הרב וזה אתה יודע אנשים לחשושים כמו שאומרים. לחשת בקול או בשקט? לחשתי בקול הרב. טוב, אני מוחל לך בכל רם. תודה רבה רב. והשם יזכה אותך לחזור בתשובה שלמה. אמן. תהיה בריא. כן, הנה פה בחור, פה באמצע, כן. חייב לעמוד או אפשר גם לשבת? לא רואים אותך. לא צריך, אני שחור. לא חשוב, לא חשוב. היום זה הולך. טוב. אנחנו בתור אנשים מאמינים, בתור אנשים יהודים, יודעים שבמשך כל החיים אנחנו גדלים ויש לנו את הדבר החשוב שהוא עשרת הדיברות. כאילו בתכלס אם האדם ילך לפי עשרת הדיברות, כל הדברים מסתדרים. אני מקווה שגם יהיה שלום עם
העם הערבי לצערנו, שאנחנו נמצאים כבר איכשהו איתם בצורה באפלה. אבל יש לי שאלה. יש לנו בעשרת הדיברות דיברה אחת שכתוב, קבל את אביך ואת אמך למען יארכו ימיך. השאלה היא, אם בכל מצב צריך לקבל את האב, גם אם הוא חטא, וחטאים כנראה חמורים שלא אציין אותם. כן, השאלה זאת השאלה גם בעצם. גם אם האבא רשע, צריך... לא רשע, לא רשע. האבא חטא עם אותם ילדים שהוא הביא לעולם. האבא לא רשע, האבא חי את חייו, בצורה שלו, נשוי, ואת הילדים השניים, הוא נטש אותם ואמר, אני רוצה לחיות בית שני, ואותם אני לא מכיר. בתכלס הוא פגע כשהוא היה איתם. כשהוא לא היה איתם, הוא כבר לא פגע בהם. היום כל אחד נמצא בדרכו. ניתן לך את זה בכיוון אחד קטן, כדי לא לבלבל את כבוד הרב. מדובר על, לצערי, על אבי. כיום אני לא מדבר איתו 30 שנה. אין לי שנאה אליו. בחיים לא קיללתי אותו, בחיים לא השפלתי אותו, בחיים לא פגעתי בו. אפילו לא חשבתי על זה, אבל כל המילים שכל רב שלא יגיד לי, יש לי את אלוהים, אני מאמין בו, אני מדבר איתו, יש את הדרך שאני רואה שהוא מוביל אותי, אבל אני רק רוצה לשמוע תשובה ממך, אבל זה בטוח שלא ישכנע אותי אף פעם להשלים איתו, ובטח לצערי לא לשבת שבעה ביום אותו. לא עם משפחתו, את השבעה אני אעשה בנפרד, אם אני אגיע ליום הזה, חס ושלום, לא מאחל לו, שיתבדל לחיים ארוכים. אבל אם אגיע לזה, אעשה את זה בחלקי, ובטח שלא עם משפחתו. תודה. אז אתה חסכת לי את התשובה, כי אתה אמרת שבלאו הכי לא תקבל שום תשובה ממני. בשביל מה? בשביל מה? אבל אתה לא תעשה מה שאני אומר. אני שמעתי שאתה יודע עכשיו, אמרת לי את כל התורה שלך. לא, כבוד הרב, כבוד הרב, בוא, במחילה בכבודך, אני לא מנסה לפגוע באף אחד, כל אחד את חייו עובר בצורה שהוא עובר, אבל ממך הייתי רוצה לשמוע שאם באמת זה נכון לבוא ולהגיד שבכל מצב, קבל את אביך ואת אמך למען יארכו ימיך, ולי לא נראה שזו התשובה הנכונה. עוד פעם אתה רוצה להגיד... לא, לא, בוא נשמע ממך לתשובה ואל תתייחס למה שאני אמרתי בכבודך. בסדר. אז כתוב בהלכה שגם אם אבא שלך עשה אותך ממזר, שזה פגם יותר גדול מכל מה שהוא עשה לך עד היום. כבוד הרב, תן לי ברשותך עוד משהו קטן, אני אשתף אותך, אין לי בעיה. מדובר על אבא שפגע באמא שלי, אוקיי? אבא שלי שפגע באמא שלי, והוא נמצא היום בקטע שהוא לא מתחרט בחיים, הוא חי עם הגאווה שלו, ותגיד לי, אני צריך לסלוח על דבר כזה. שמעתי. אתה לא יכול לסלוח על מה שאמא שלך סבלה. אתה יכול לסלוח על מה שאתה נפגעת או לא נפגעת. נפגעתי, ראיתי במו עיניי. זה לא משנה, אבל זה בעיה שלא איתה, לא את שלו שלך. אתה צריך לדעת שאפילו אם הוא עשה אותך ממזר, שזה פגם, שאתה לא יכול להתחתן רק עם ממזרת, אתה חייב בכבודו. זה יותר גרוע מצער ומעלבון ומכל הדברים, זה דפקה לכל החיים. זאת אומרת, חייב. גם אם האבא רשע, אתה צריך לכבד אותו, רק אם הוא משוגע. אז אתה יכול להתרחק ממנו, אתה לא יכול לזלזל בו, אתה לא יכול לעשות לו שום דבר, אתה יכול לבקש מאחרים, שידברו על ליבו, שיעשו משהו ככה וכו' וכו', אבל אתה לא מחויב להיות בקרבתו, בסביבתו, אם הוא השתבש. אבל אם הוא אדם, אתה מן אכזרי, אדם לא מנומס, אדם לא רחמן, כל המילים האלה, הוא יקבל את עונשו מהשמיים, זה לא בעיה שלך. הוא בשמיים יטפלו בו, אל תדאג. אני לא מתכוון חס וחלילה להיות השופט, כי רק בורא עולם הוא שופט. ברור, אז לכן אתה צריך לכבד. מה זה לכבד? כתוב בהלכה מה זה לכבד. אבל אם הוא בלאו הכי מנותק ממך, והוא לא פונה אליך, והוא לא מעניין אותו קשר איתך, אז אתה לא חייב בשום דבר מיוחד. צריך להמשיך כמו שאני ממשיך היום. אם תפגוש אותו, אתה יכול... פוגש אותו כל הזמן, אני עובר מולו, ואנחנו כאילו שלא מכירים, גם מהצד שלו הוא מפנה פנים לאחור. תקשיב, אם הוא מפנה פנים, אתה פטור.
אם הוא לא מפנה פנים, אתה תגיד לו שלום. זה הכל. זה הכל. תודה כבוד הרב, תודה רבה. תהיה בריא. אמן, אמן, כל עם ישראל. כן, הנה הבחור פה עם התחלת שם כחול בערך. ערב טוב, כבוד הרב. ערב טוב. רציתי לשאול את כבודו לגבי דיבורים בבתי הכנסת. אסור. כן, אני יודע, אבל רציתי... אצלנו בבית כנסת יחסית המצב לא רע. יחסית. כן. אבל בכל זאת, אתה יודע, זה עדיין גורם לאי נעימות, ואנחנו לא אנשים שמחפשים מחלוקות וכל מיני דברים כאלה. השאלה, עד לאן ללכת עם זה? בוא תסביר לי, מה זה נקרא דיבורים? מדברים בינם לבין עצמם באמצע התפילה מאחרי ברוך שאמר? לא זה, אבל בוא נגיד בתפילת החזרה. יש קצת פטפטה פה, שם, דברים כאלה, אתה מבין? לפעמים באמצע ספר תורה קצת, יחסית המצב בסדר. זה לא ממש... אבל רציתי לשאול, זה מפריע. מאוד. זה כתוב שגדול עוונו מנסו. אתה יודע מה זה גדול עוונו מנסו? על קין, אחרי שהוא רצח את הבל, הוא אמר גדול עווני מנסו. ועל הדיבורים בבית הכנסת, זה חילול וזה ביזוי הקודש וביזוי השכינה, וזה עוון גדול מנסו. וצריך לגעור בו, כמובן לא ישר, אפשר להגיד בהתחלה בניחותה, בנעימות, להראות להם את ההלכה בשולחן ערוך, בלכות תפילה, שכתוב את הדברים האלה כך וכך, ומה העונש, מקבלים עונש, למה לקבל עונש? באים בית כנסת לקבל שכר, באים בשביל שהתפילה תתקבל, לא באים להתקוטט עם הבורא עולם שייתן עונש אחרי שיוצאים. אז לכן, בנעימות, עכשיו אם אתה לא הדמות המתאימה להם, אז אתה בעזרת השם מה עושה? דואג שמישהו שהוא בעל סמכות ידבר או להזמין רב שידבר בעניינים האלה. הבנתי. אפשר עוד שאלה קטנה? כן. קטנה קטנה? כן, קטנה קטנה. יש ארגון שקוראים לו כוח התודעה. אני לא יודע אם אתה מכיר. לא, אבל... לא, ברוך השם, לא מכיר. עכשיו יש להם סדנאות, אני רציתי שתיתן דעתך על זה, שאם אתה... הם קוראים לזה הנהגת העתיקה קדישה. והם אומרים שאם אתה בוטח בהשם, אפילו שאתה לא איזה צדיק מי יודע מה, אתה תראה ישועות כל הזמן ויותר ממה שאתה צריך. יפה. אבל אתה צריך לעבוד על עצמך, אפילו אם אתה לא איזה צדיק גדול. יפה, אז זאת אומרת, לקחו שורה ברבנו בחיה ועשו מזה ארגון. וגם מרבי נחמן מברסלב ומהרמח"ל, לא, רציתי שתיתן דעתך על זה, מה אתה אומר על זה? אמרתי, זה דבר שכתוב ברבנו בחיה. פירושו של דבר, כתוב ובוטח בשם, זה פסוק קודם כל. ובוטח בשם חסד יסובבנו. הבוטח בשם, יש מן דאמר אפילו רשע, ככה אומרת הגמרא. אפילו רשע ובוטח בשם חסד יסובבנו, שנאמר... גנבה אפו מחתרתה רחמנה קרה. הגנב אפילו על פתח המחתרת שהוא נכנס לגנוב, אומר, יא אללה תעזור לי שלא יתפסו אותי. ואם הוא בוטח בשם באמת, יציל אותו. אתה שומע? זה עשו מזה ארגון, אז אפשר לעשות על שמע ישראל גם ארגון, ואוהבתו גם ארגון. וואי, עוד דבורים, עוד ארגון, אין בעיה. לא, השאלה, יש בזה ממש, או כאילו, אתה יורד לסוף דעתי, כאילו, מה אני מקווה? מה זה? בתחילת דעתך כבר תפסתי. תודה, כבוד הרב. תהיה בריא. כן, הנה שם מצביעים שניים באמצע. שלום הרב. שלום. רציתי שתברך שני אנשים לרפואה, הרב טובי הרצל סולומון בן לאה וטרון בן גליה, שיהיה להם רפואה שלמה. אמן. ועוד תברך את דוד בן לודמילה וטרון בן גליה, שיזכו לדבקות עצומה בשם. אמן.
ותברך את לודמילה. אתה כל שנה מפתיע אותי. רגע, הרב, אני רוצה, האמן שלך זה בוקע את כל הרקיעים. כן. רציתי אתה תברך הפעם. לא, אתה. למה אני פחות ממך. אתה מוציא את זה הכי טוב. אז לודמילה בת סופיה ווודים בן גינדה, בזכות כל הצדיקים שיחזרו בתשובה שלמה. אמן. ועוד, רגע, תברך, רגע. כן, ואני רגע. אברהם בן לילה לאה, שיהיה לו רפואה שלמה מיידית. אמן. ושלך יהיה הצלחה עד 120. אמן. וגם אחרי 120. אמן. רגע, עוד. זה לא אמרת כמו קודם. אז אתה רוצה שאני אחזור על זה? אבל עם גשמק. מי שברך אבותינו הקדושים והטהורים, יברך את הרב אמנון יצחק בן. עם מי הורתי רומה? עמך... מורתך רומה, כן. שהקדוש ברוך הוא יתמלא עליך ברחמים וייתן לך כל מה שאתה רוצה. אמן. חזק וברוך וכן למעלה. ועוד חכה, יש יהודי הרב, יש יהודי שאני וחבר שלי, אנחנו מפיצים את האור של הצדיק מיבניאל. עכשיו יש איזה יהודי שעכשיו הכרנו שיש לו סרטן בראש, אם אתה תוכל לברך אותו. אני אגיד לך את השם, לב אריה בן אולגה. לב אריה בן אולגה. שומר תורה ומצוות. חילוני. בעיה, עכשיו למדנו. כן, אבל הוא לא יודע אם הוא מתפקד עכשיו, הוא מתפקד. זה מצב יותר גרוע שהוא גם לא מתפקד, אתה מבין? אין את מי להחזיר בתשובה. בעיה שאין להם גישה, הם רוסים, אין להם גישה, מה אתה עושה? מה, הוא רוסי רוסי או רוסי יהודי? מה זה? הוא רוסי רוסי או רוסי יהודי? רוסי יהודי. איך אתה יודע? לפי מה שאני שומע. תברר עם אשתו מה המצב. הוא לא נשוי. גם לא נשוי. זה בעיה, בן כמה הוא? 27. יש לו חברים שמכירים אותו? הנה, אחד פה מכיר אותו. שהוא בא איתו מרוסיה? לא בא איתו מרוסיה. גילה אותו פה? גילה אותו פה, כן. הבנתי. והוא סובר שהוא יהודי? ככה המשפחה שלהם מכירה, אני לא יודע, לא יודע מה קורה. הבנתי. טוב, אתה יודע מה? יאללה! שיהיה לו רפואה שלמה, לב אריה בן אולגה. נעזור ליהודי. מה השם? לב אריה בן אולגה. לב אריה בן אולגה. כן. השם יזכה אותו לרפואה שלמה ותשובה שלמה. אמן! ועוד דבר אחרון, בזה נסיים. אברהם בן לילה לאה, יש לו, זה בן דוד שלי, יש לו מחלה של האשכנזים, קוראים לזה דיזוטונומיה. עכשיו, מה צריך לעשות? זה אצלו מגיל קטנות, מה עושים עם זה? להתגייר לתימני. לא, באמת, הרי, מה אני עושה? מה עושים איתו? תגיד, מה אני רופא, אתה חושב? איך, אבל אתה רופא הנפשות, אתה רופא הנפשות, הרב. כתוב שהצדיקים האמיתים זה רופאים האמיתיים, לא? כן, אבל צריך לתקן לו את המידות. מה הבעיה אצלו? מה הבעיה? זהו, זה מחלה ש... זה, לא יודע בדיוק, זה, הוא לא יכול לאכול, כשהוא אוכל, אז הוא, זה בעיה, בעיה קשה, הוא קשה לו ללכת, יש לו גם... ומה, הוא דתי או לא? לא מספיק, לא. וואלק, מאיפה אתה מביא את כולם, אתה? אז מה אני אעשה? מביא לך אותם. מה השם שלו, נו? אברהם בן? בן לילה. לילה? כן. השם יחזירו בתשובה שלמה ורפואה שלמה. אמן! תהיה בריא. כן, אצל הנשים הפעם, תן פה. הרב, בשורות אבות מבלגיה. כן, מה קורה? כבוד הרב, הם מסכימים. מסכימים? בסדר גמור. מחר נצלצל לארגון שופר. 03-6-5x7-9. בסדר? לדבר עם שלום. אני אעדכן אותו כבר במה מדובר, ונקבע תאריך מהר.
ובעזרת השם נקווה שהקדוש ברוך הוא יושיע. תודה רבה, אמן. מה השם שלו בינתיים? מרים בת תמרה. אה, זה אישה. נכון, אישה, דמרנו על הצניעות. מרים בת תמרה, השם ייתן לה אורך ימים ושנים בבריאות שלמה ואיתנה בזכות ההרצאה שתתקיים בעזרת השם ובלי נדר בבלגיה. אמן, אמן, אמן. תהיה בריא. תודה רבה, כבודו. שרות טובות. איפה הגברת? בבקשה. ערב טוב לכולם, גם לך. ערב טוב. רציתי בבקשה שתברך את בת דודה שלי, היא בת 42, קוראים לה אסתר, והיא בהיריון השני שלה היא מצאו לה את המחלה. בתוך כדי ההיריון היא עברה טיפולים כימותרפיים, והתינוק בסדר, והיום היא קצת החלים אחרי שקרתו לה שם. כמה דברים, נו. ועכשיו מצאו לה גרורות בריאות ובדרכי הנשימה. יש לה שני בנים ואנחנו מאוד דואגים לבריאות שלה, ורציתי בבקשה אם תוכל לברך אותה. היא שומרת תורה ומצוות. בעלה דתי שנים. אבל היא לא הולכת בצניעות. היא צנועה מאוד, היא פשוט... בנפש, אבל בגוף. נכון. היא צנועה בנפש, אבל לא, היא... לא, אני צריך בגוף. מה? אני צריך שהיא תהיה צנועה בגוף, שהיא לא תחתית הרבים. תגידי לה שתקבל על עצמה, עכשיו צלצלי אליה, שהיא מקבלת על עצמה כיסוי ראש מלא כל הזמן, שרבונים אחרי המרפקים, גרביים, סמלות וחצאיות בלבד, והצוואר הכל סגור. תגידי לה אם היא מסכימה, ניתן לה ברכה. צלצלי בינתיים. כן, שמה בסוף אחד מצביע עם כחול. ערב טוב, כבוד הרב. ערב טוב. אני זכיתי להשתתף בסיום של השס והרמב״ם לכבוד הרב הזה, ככה... אשריך ואשריך לך. תודה רבה, תודה. יש יהודים שכל אחד קיבל על עצמו שבעה דפים וסיימו את כל השס ביחד וגם את הרמב״ם לטובתי. השם יגמול להם טובה בכפלי כפליים. אמן. כן. הרב, אני נמצא בשידוך מתקדם, ובגלל העבר שלי לפני התשובה, אז אמא של הבחורה מתנגדת להתקדמות של השידוך. היא לא רוצה כאילו לשמוע, לא רוצה שנתחתן, רוצה שניפרד, רוצה שזה. עכשיו, הבחורה עצמה, היא לא יודעת אם היא צריכה להתעקש על זה וללכת נגד המשפחה שלה ונגד אמא שלה, או שכאילו לסיים את הקשר הזה. כמה זמן אתם מכירים? 3 חודשים. ואיך זה נראה לשניכם? שאנחנו רוצים ללכת על חתונה והכל. ממש? כן. בטוח? כן. אז אני אתן לכם אחר כך מספר טלפון לברר את התשובה, בסדר? בסדר, תודה. כן. הגברת פה. אני רוצה שתברך אותי, אני חליתי בשלווקת חובקת, חוגרת, חודש וחצי. אתה מסתיר. אמנם הפצעים עברו, אבל נשאר לי זרמים בגוף שאני לא אכנס עם שום בגד. אני רוצה שתברך אותי, כבוד הרב. מה השם שלה? בן ישי זוהרה, בצול. תשתדלי כל יום לעשות חסד, בסדר? אוקיי, אבל אני לא יוצאת מהבית כבר 5 חודשים. אפשר גם בטלפון. אוקיי, בסדר. מה השם עוד פעם? זוהרה בצול. זוהרה בצול, השם ירפא אותך ברפואה שלמה מהרה. וכל השלווקת החוגרת תעבור לאשתו של אסד, נשיא סוריה. יש לי סוג של זרמים, חשמל בגוף, שזה לא יוצא ממני כבר חודש. טוב, את יכולה להדליק מנורות.
אמרנו שזה כבר יעבור לאשתו, שהיא תדליק פלורסנטים, בסדר. זה הערב הראשון שיצאתי אחרי 5 חודשים. אשרייך, נו, ברוך השם. תודה רבה, כבוד הרב, תזכה למצוות. כן, הנה פה יש עוד אחד באמצע כאן. אני רוצה בבקשה לבקש מכבוד הרב. יש לי בת בת 36 מעוקבת זיווג, חרדית, מקסימה, זיווג עין. מה שמה? שמרי צמחה בת חנה. שהיא תלמד אבל כל יום חצי שעה ספר שערי תשובה של רבנו יונה. שערי תשובה רבנו יונה, כל יום חצי שעה, 3 חודשים רצוף, 90 יום. תודה רבה. תזכרי את זה? שערי תשובה של הרב יונה. רבנו יונה, כן. חצי שעה כל יום, 3 חודשים. תודה רבה. מה שמה? שמרי צמחה בת חנה. שמרי צמחה בת חנה, תזכה לזיווג הגון הראוי לה, מהרה. תודה רבה. כן, יש תשובה כבר? רגע. תצביע כאן. לא, לא, יש לה כבר... בואי, כן. אני פשוט איתה על הקו. כן. טוב. היא אומרת שהיא עשתה ממש שינוי. היא מדליקה נרות שבת. תודה, תודה. אני ביקשתי מה שביקשתי. מוכנה או לא? הוא שואל אם את מוכנה לשים כיסוי ראש. לא, לא כיסוי. כל מה שאמרת. כן, כאילו להחליף את כל הצניות, פשוט צניות. צניות מלאה. עוד פעם, כיסוי ראש מלא על כל הראש תמיד. אם קשה לה, זה לא יעזור שום דבר. היא אומרת שכרגע זה קשה לה לתת תשובה. כרגע, אז מתי נשאר זמן? מה זה הדברים האלה, השטויות? אם היו חופשים אותה בגבס, בבית חולים, היא אומרת להם לא. אומר שאת חייבת. בסדר, אבל... היא מוכנה לחשוב על זה. טוב, שתחשוב, תודיע לי, אני במשרד. בסדר. אתה יכול אבל לברך אותה? זה לא יועיל. היא הולכת... לא, שמעת מה שאני אומר? לפי התנאים שאמרתי בהלכה, זה הכל. הוא אומר שלפי התנאים, לפי התנאים שהוא אמר... בהלכה. בהלכה, כמו ש... תחשבי על זה. היה מעשה עם אישה שישבה בית חולים וצעקה לי, מתחננת, מתחננת, הבן שלי. לא קם ובלי הכרה, יש לו חיידק יותר מטורף. הוא עומד למות בין 1.5 שנה, בין 1.5 שנה. אמרתי לה, תשימי עכשיו כיסוי ראש ובגדים צנועים כמו שהסברתי לה. שלחתי אותם בלילה לבני ברק לקנות. ולהביא, היא שמה, צלצלנו למחרת, שאלנו מה המצב, אמרו, מתחיל להיות שינוי, מה שלא היה. אמרתי, מתחיל להיות שינוי, סימן שהכיסוי ראש לא כמו שצריך. ביקשתי, צלמו אותה עכשיו, ושלחו לי את התמונה. שלחו מה היא שמה, כמו בנדנה פה, והשערות, הכל בחוץ. אמרתי לה את כל השערות, כל השערות, שערה שלא תצא החוצה. היא שמה את זה, יומיים הוא התעורר. עוד מעד יצא הסרט, קוראים לזה הנס כחוט השערה. אבל טוב, יש אנשים זכותם לחיות וזכותם למות. כתוב עת לחיות ועת למות, כל אחד מה שרוצה. אבל אם בן אדם בשביל להתכסות, לא מוכן, אחר כך יחסו אותו בתכריכים. ובתכריכים מכסים הכל, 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 לא משאירים כלום, לא עד המרפקים, לגמרי. אני חושב שעדיף להתכסות בצניעות ולא להתכסות בתכריכים. כן, בבקשה. כבוד הרב, הערב הוא לרפואת ילד קטן שעברו לעבור מחר ניתוח מאיר ישראל. נכון, אמרנו בהתחלה. ואנחנו נבקש מהציבור גם לקבל על עצמם בעזרת השם לרפואתו, ויש גם בת. כן. גם הנכדה. גם הנכדה במצב שצריך ממש רחמי שמיים.
אז בואו נשמע אם אתם יהודים טובים, למדנו פה כמה צריך לאהוב ולהמליך וכולי. מי מהציבור יהיה מוכן ללמוד במשך חודש כל יום שתי הלכות לרפואת שני הילדים? להרים את היד ושלא יצטרכו לרפואות, שיהיה בריא תמיד. תרימו את היד, שתי הלכות זה לוקח דקה, שתיים, שלוש, זה הכל. או, נפלא, יהי רצון, עוד פעם נברך. מי שברך אבותינו הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, דוד שלמה, וכל הקהילות הקדושות והתורות, הוא יברך את השמות הטובים, מאיר ישראל בן מירב, והודיה בת מירב, השם יזכה אותם לרפואה וישועה מהרה. אמן. שתבינו, הילד הקטן הנחמד המתוק, שיכול להיות שהוא נמצא כאן, מאיר ישראל בן מירב, עבר כבר שני ניתוחי לב. הוא נולד בלי חדר שמאלי, וצריכים היו לעשות לו מעקפים וצינורות וכל דברים, והוא צריך לעבוד לניתוח שלישי. זה אחד, והבת גם כן, השם יעזור וירחם, לא נפרסם. המצב לא פשוט, אז גם מי שלא הצביע יכול עדיין לקבל על עצמו לרפואתם, ושלא נצטרך שיבקשו עלינו רחמים. אמן. כן, יש תשובה ממנה? לא, אבל אני מאמינה ש... אני מוכנה לקחת על עצמי משהו. לא, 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 היא צריכה ממש, זה ממש פיקוח נפש. זה פיקוח נפש, זה לא משחקים. אתה יכול לברך אותי? כן, שתזכי ללכת בכיסוי ראש, והנה אני נותן לך אותו. הנה, כך, תן לך. הלו. נראה אם הברכה הצליחה. אשרייך, תברכי שחיינו, נו. תלמדו אותה, תלמדו אותה, אנשים צדקניות. יש לך מאחור על הקוקו, זה בסדר, עכשיו רק קדימה. שמעון בר סולטן, הרפואה שלמה. אשרייך, נו תברכי, ברוך אתה. למה אתה לא נותן לה לברך? נו, תחליף, נו, תחליף, מאיה. כן. כן, ברוך אתה. ברוך אתה. אדוני. אלו. אלוהינו. מלך העולם. מלך העולם. שהחיינו. שהחיינו. וקיימנו. והגיענו לזמן הזה. אמן, אשראי. עכשיו תראי כמה... אני רוצה שתברך אותי בפרי בטן. עכשיו תראי כמה ברכות יחולו על ראשך, ותזכי מה שמך. יפית בת חנה, בת ג'נט. יפית בת חנה, בת ג'נט, תזכי בעזרת השם לפרי בטן מהרה. אמן. ברוך השם. אמן. תודה רבה. בהצלחה. כן, הילד פה, מישהו רצה באמצע, כן. תן לו פה. כן, פף, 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 כבר עשית חם במיקרופון, פף, פף, פף. ערב טוב, כבוד הרב. ערב טוב. יש לי כמה שאלות. קדימה. יעקב אבינו, עליו לשלום, איך במשך 22 שנה, איך הוא לא חלם על יוסף? לא חלם? לא, הקדוש ברוך הוא לא גילה לו בכלל. נכון, הקדוש ברוך הוא לא רוצה לגלות לו. וגם הוא לא רוצה לכתוב לו מכתב. הוא רצה שהחלומות יתקיימו. אם אבא שלו היה יודע את החלומות, לא היה בא אליו עם כל האחים ומשתחווים לו לקיים את החלומות. אז היה צריך קודם כל שיתקיימו החלומות, ורק אחר כך. עכשיו יש לי, אני עובד כאילו נהג אוטובוס, אני רוצה להתחזק בתורה. כן. ועכשיו אני היחיד שמפרנס. כן. ברוך השם, תודה לאל, יש לי 3 ילדים. כן. ואני מאוד רוצה להתחזק, איך אני יכול לעשות? אתה יכול אני מכיר נהג אוטובוס ששומע הקלטות שלי בנסיעה, ואם אתה לא יכול להשמיע על הציבור ולזכות אותם, אז אתה יכול לשמוע עם אוזניה בצד שהם לא רואים.
אני באמת חילקתי את הדיסקים שלך. אבל לשמוע, אתה יכול לשמוע. אתה יודע מה זה? אתה נוסע 6, 7, 8, 9 שעות. אתה יודע כמה אתה יכול? זה בית מדרש על גלגלים. הבעיה שאין MP, MP באוטובוס. אני אקנה לך MP. כמה עולה MP? 200 שקל? קח 200 שקל, יאללה, תקנה MP, קדימה. מה? הנה, הוא תורם לו, הנה, הוא תורם. אשריך, אשריך. הנה, יש לך MP, עכשיו בית מדרש. אפשר לקבל ברכה? כן. הנה, קיבלת אותו כבר מוכן, אפילו לא צריך לקנות. השם יזכה אותך ללמוד תורה ביראת שמיים ולהצליח וישמור עליך בדרכים. כן, עוד שאלה אחרונה. תן לו, כן. מדבר. כבוד הרב, רפואה שלמה לאמא שלי. שמה? אסתר בת רחל. אסתר בת רחל, רפואה שלמה מהרה, ותן לי יוחאי לסיום. יוחאי, תעשה לנו איזה פיוט קטן. בעזרת השם, בהמשך. הרב, אני ואשתי, קודם כל, אני אפרסם משהו. יש עכשיו מבצע שהרב לא הזכיר, 43 יום תענית, בעזרת השם. אז אני ואשתי כבר לקחנו, בעזרת השם. יפה, כמה אתם כבר ביחד? מה זאת אומרת? כמה ילדים? כמה ילדים? יש כמה שהתחיל, שנכנסו למבצע. יש כבר איזה 10 או 12, אם אני לא טועה. בינתיים, אנחנו רוצים להגיע ל-100. אז אנחנו כבר בפנים. ולמה, למה אתם עושים את זה? למה? להצלחתך. אשריכם ואשריכם. זה שם אנחנו עושים את זה. הרב, יש לנו, לפעמים אני ואשתי מדברים בבית, על כל הנושא של הילדים, חינוך הילדים. ויש לי שתי בנות חמודות, אחת עוד מעט תתחיל לדבר, השנייה כבר מדברת, ברוך השם. לגבי הצעצועים, צעצועים, משחקים, מה מותר, מה אסור. יש משחקים תורניים. או. יש, אבל בבני ברק. אנחנו בקרמיאל, מה לעשות? אני לא מכיר מה יש פה, אבל תיכנס לאחת החנויות בהזדמנות שתגיע לאזור המרכז. בעזרת השם. יש שם בלי סוף משחקים חינוכיים, תורניים, שאין שום בעיה למשך שנים רבות. עוד שבועיים אנחנו נבקר בעזרת השם. אז תתן איזה פיוט קטן, קטן. אנו, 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 עבדה דקודש אבריחו. אנו, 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 עבדה דקודש אבריחו. עבדה דקודש אבריחו. אנו, אנו, אנו. עבדה דקודש אבריחו. אני, אני, אני. אני, אני, אני. עבד של הקדוש ברוך הוא. אני, אני, אני. עבד של הקדוש ברוך הוא. אנו, אנו, אנו. חזק וברוך, שמשמור אתכם.